אתה, כשאתה מדבר על היש, על השורש של הדברים, ואז אתה אומר, הנה הגענו לכך שיש סיבה ואין סיבה זה אותו דבר, יש בחירה ואין בחירה זה אותו דבר. הדבר, היש הוא, התברר כשאתה בשורש שלו, הוא גם מחויב והוא גם אקראי. אז הייתי רוצה שתאפשר לי שכל הדבר, אחרי שאתה אומר את זה, כל, על כל משהו הוא אקראי. הוא אקראי. היש הגדול, נגיד אם זה גם מחויב וגם הוא אקראי, אז הוא אקראי. זה השורה התחתונה. לא, ברור שלא. אני אסביר משהו. אוקיי, אני אסביר את זה. אתה רוצה שאני אסביר את זה? חכה שנייה. ודבר אחר ש... חכה רגע אתה. אתה רוצה לשאול שאלה נוספת? כן. לא, אז אני רוצה להסביר את מה שעכשיו דיברנו. מה אכפת? אתה לא שואל אותה. לא, אני עכשיו אומר לך. אבל תשכח מה שם. אני לא אשכח, אני רוצה עכשיו לענות עליו. בסדר. אני אסביר. הוא שואל שאלה, האם כשאני אומר שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, האם זה בעצם אומר שאין סיבה? האם כשאני אומר שאין הבדל בין אקראי לסיבתי, האם זה בעצם אומר שהכל אקראי? זו בעצם השאלה שלך. נכון. יפה. אז אני אתן תשובה. כשאני אומר שאין הבדל בין יש בקבוק לאין בקבוק, זה לא הכוונה שאין בקבוק, זה גם לא הכוונה שיש בקבוק. עכשיו אני אסביר מה הכוונה אתכם. פה יש את, אתה רואה את? פה אין את, נכון? אמת? יש את? אין את. עד כאן נכון? עכשיו, אני אומר לך, אין הבדל בין יש את לאין את. עכשיו, אם נאמר ש... אז מה האמת? שיש את. גם פה יש את, גם פה יש את. אפשר להגיד הפוך. שגם פה אין את וגם פה אין את, אוקיי? עכשיו, כשאני אומר שאין הבדל בין יש לאין, לא בין יש סיבה לאין סיבה, בין יש סיבה, לא משנה מה שאתה רוצה. אז לא הכוונה לומר... וגם מחויב ואקראי? ממש, תלביש מה שאתה רוצה פנימה. תלביש כל דבר שאתה רוצה. יש סיבה, אין סיבה, יש אקראיות, אין אקראיות, יש מחויב ואין מחויב. לא משנה, תלביש על המילה יש אין, עכשיו תדחוף מה שאתה רוצה פנימה. יש מקום, אין מקום, תלביש על המילה יש ואין, עכשיו אתה יכול להגיד יש סיבה, יש, אין סיבה. הכל בו זמני? אוקיי. אני מסביר על יש ואין, אבל בעיקרון זה נכון לכל דבר. אתה יכול להגיד יש סיבה, אין סיבה. יש סיבה זה סיבתי, אין סיבה. אם יש סיבה, אנחנו חזרנו אחורה ואחורה, ובסוף ראינו שאין סיבה. מי זה ראינו? מי ראינו? מי זה ראינו? אתה ראית? אתה הסברת. זה שאני הסברתי זה מה שראינו. אתה הסברת בעצם פעמים שכשאתה לוקח משהו שיש לו סיבה וחוזר וחוזר אחורה, אתה אומר, הנה, גם לזה אין סיבה. לא נכון. כן, נכון. איפה הסברתי את זה? באינסוף מקומות. ומה עם האינסוף מקומות שהסברתי הפוך? לא. מה לא? מה, למה אתה אומר לא? אני מסביר לך גם הסברתי לך. פה אין סיבה, פה יש סיבה. אם יש סיבה, אתה חוזר אחורה ומגיע לזה שגם פה אין סיבה. איך אתה יודע שאין סיבה? ולכן... רגע, תסביר לי אתה, איך הגעת לזה שאין סיבה? שאין סיבה. איך הגעת לזה שאין סיבה, אבל? אבל הנה, אז הנה, אני אומר, תחזור מה הסיבה ליש, בסוף, הרי... בסוף, עוד סיבה לפני. נכון, ואנחנו אומרים שבסוף, כשזה חוזר על עצמו, אז זה כאילו, הדבר עושה את עצמו. לא נכון, לא נכון. הוא לא עושה את עצמו, יש לפניו עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, עד אין סיבה. אתה נתת תשובה לעוד אחד ועוד אחד. מה התשובה? אמרת שזה כמו שאין סיבה. מה התשובה? אין, אז בשני המקרים... מי אמר שזה... בשני המקרים אין סיבה. למה זה אין סיבה? בשני המקרים הם אקראיים. זה לא נכון. לא משנה, אני לקחתי את הספר, עכשיו אני אקבל תובנות אחרות. רק אסביר עוד פעם. גם נגיד... אתה, נגיד לדוגמה שאין סיבה. בוא נניח שאין סיבה. האם יכול להיות מצב שיש סיבה לכל דבר? בוא נניח שמישהו הוכיח לך שאין שום סיבה לשום דבר. האם בתיאוריה עדיין קיימת האפשרות למציאות שבה כן יהיו סיבות לדברים? אתה אומר שכן. אתה יכול? ברור שכן, ברור שכן. למה ברור שכן? כי אם אתה אומר אין סיבה, זאת אומרת שבראש שלך אתה מסוגל לחשוב על המילה סיבה. זאת אומרת שאתה יכול לחשוב שתהיה מציאות סיבתית. אני מצוגל. אז השאלה עדיין תישאל, למה זה אין סיבות? השאלה תישאל, אבל אנחנו נבדוק אחורה ונראה שזה לא נכון. תראה לי, תראה לי. שאין סיבה זה, שהיה סיבה זה אין סיבה. תראה לי. אבל אני אומר, אנחנו אומרים פשוט את אותם מילים באופן בצורה פשוטה. טוב, כבר צריך, תן לי רק להבין את המסר. אולי פה יהיה לך איזה הסבר בצורה אחרת שתביא אותי. אז תן לי, עכשיו אני גם אסביר, אני מסביר גם, קודם כל כשאני אומר אין הבדל בין יש לאין, זה לא הכוונה שבשניהם יש, זה לא הכוונה שבשניהם אין,
הכוונה שאין הבדל בין להגיד בשניהם יש לבין להגיד בשניהם אין, כי בשניהם אין הבדל בין לשניהם. זה דבר ראשון. זאת אומרת, אני לא מנסה להגיד לך בשניהם יש, אני לא מנסה להגיד לך בשניהם אין. אני מנסה להגיד לך אין הבדל בין להגיד שניהם יש, לבין להגיד שניהם אין, לבין להגיד זה יש זה אין, לבין להגיד זה יש זה אין. זה מה שאני אומר. תביא את הנקודה הזאת, מה זה הבדל בין להגיד? אני אף פעם לא מבין את הלכת. תראה, בחוויה שלך יש הבדל, להגיד לעצמך הכוונה. לא להגיד. תראה, יש, אתה מרגיש משהו, שאומרים לך יש עת, אתה מרגיש משהו, אין עת, אתה מרגיש משהו. עכשיו, בחוויה שלך אתה חווה פער דרמטי בין יש לאין. אתה לא חווה את אותו דבר, אתה לא... אם אין לך יש בין מה, אתה מרגיש אותו דבר, יש נת, תחושות שונות. אז אני אומר, שאם אתה תלך צעד אחד אחורה, אז מבחינתך אם אומרים לך יש פה עת, ופה אין עת, אתה מרגיש אותו דבר, ועדיין אתה יודע להבדיל שפה יש ופה אין. אתה אומר, פה יש, פה אין, ואתה עדיין מבדיל. מה עוד אתה אומר? אם אתה תהיה מספיק אובייקטיבי עם עצמך, אתה תגיע למצב שכשאומרים יש עת, אין עת, אתה תבדיל בין יש לאין, ובו זמנית לא תבדיל שהבדלת. דבר נוסף שאני רוצה להבהיר... מעלית מה, איך זה עובד לך שם? דבר נוסף שאני רוצה להבהיר, פשוט תהיה כנה עם עצמך. תבדוק מאיפה באה התחושה של יש ואין, תבדוק מי אמר שהיא נכונה, זה הבסיס לכל מה שאתה יודע, ולא תדע, אבל זה לא תבדיל בין דבר להיפוכו. עכשיו, רציתי להבהיר דבר נוסף. לא משנה, בעיה שלי. תגיד מה הבעיה שלך. מה הבעיה? אני מסביר עוד פעם. אם אתה תהיה מספיק כנה עם עצמך ותבדוק את התחושה הכי בסיסית שלך, זו תחושה שמבדילה בין מה שישנו למה שאיננו. וכאילו זה בפה, אתה כאילו חש משהו אחר, אתה לא יודע אם יש או אין יד, אבל אתה יודע שיש יד זה משהו אחד, אין יד זה משהו אחר. זאת אומרת, יש יד או אין יד, אני לא יודע. אבל במוח שאתה חושב יש יד, אתה מרגיש משהו אחד, אין יד, אתה מרגיש משהו אחר. כאילו, הפער בתוכך בחוויה. ותבדוק על מה מושתתת בכלל התפיסה שיש הבדל בין מה שישנו למה שאיננו. אולי זה אותו דבר, אבל אתה לא יכול לחשוב אותו דבר, כי אין מה אותו דבר, זה יש וזה אין. מי אמר, אולי לא. אז אתה תראה שאין את זה. ומה באמת מושתתת בתפיסה? על כלום. עכשיו רק תבדוק לבד ותגלה. עכשיו רגע, עכשיו אני רוצה להסביר משהו. כשאומרים אין הבדל בין השני, יש פה עוד משהו. אני לא מנסה להוביל, כי אני רוצה, הוא ניסח את זה בצורה אחת, ואני רוצה לנסח את זה בצורה אחת. אני לא מנסה להוביל את הבן אדם למצב שבו הוא יגיד אין הבדל בין יש להם. כי אם אתה אומר אין הבדל בין יש להם, מה בעצם שאלת? את היש הבדל בין יש להם. אם אתה אומר, ישבתי, וגיליתי שאין הבדל בין סיבתיות לאקראיות, מה פספסת? איפה עדיין ישבת הבדל בין אין הבדל בין סיבתיות לאקראיות, ליש הבדל בין סיבתיות לאקראיות? כשאני אומר, אז להגיד, ובסוף אין הבדל, אז עוד פעם אנחנו נתקענו בהבדל בין יש הבדל לאין הבדל. אתה צריך להגיע למצב שמבחינתך להגיד, אין הבדל בין סיבתיות לאקראיות. יש הבדל מסיבתיות לקריאות, זה בדיוק אותו דבר. אז מה האמת, שיש הבדל מסיבתיות לקריאות או שאין הבדל מסיבתיות לקריאות? שניהם נכונים בו זמנית ואין הבדל ביניהם. כי הוא הציג את הדברים שאני כאילו מוביל אותך להגיד אין הבדל. לא, כי אם אתה אומר אין הבדל, אז אתה מבדיל בלהגיד יש הבדל, אין הבדל. כן, אני רוצה לומר, בשורה, בכל זאת, כמה פעמים אתה הצגת את השורה התחתונה המוחצת היא, שהיא הנכונה בכל מקרה, שאין הבדל בין נקודותיים, יש הבדל בין צורת דבר להיפוכו, כן, עוד פעם, אני חוזר, אין הבדל בין נקודותיים, יש הבדל בין דבר להיפוכו, זה בחיים שלנו, לבין אין הבדל בין דבר להיפוכו במהות. זה השורה התחתונה המוחצת והנכונה בכל מקרה. כן, אבל אתה לא יכול לחוות אותה. אז לא, סליחה, אבל אתה לא יכול להבין אותה בהיגיון, אלא אם כן, תפתח אותה בתוכה. בסדר, אפשר עוד משהו לפתור? רגע, זה סיימנו את זה? כן. על השאלה הנושא הזה, יש שאלה? מה יוצאת התחושה השונה בין יש את לבת? למה יש תחושה שונה? אני אענה לך את מה שעניתי קודם. כל תשובה שאני אתן לך, אתה תשאל... ומה יוצר את מה שיוצר את התחושה, נכון? אז אני אומר לך מראש כבר, אני אגיד לך, אתה יודע מה יוצר את התחושה? הרצון של אלוהים. ומה יוצר את הרצון של אלוהים? הכאב ראש שלו, ומה יוצר את הכאב ראש שלו?
השעמום שלה, ומה יוצר את השעמום שלה. אתה מבין? עכשיו, אז אתה אומר, טוב, אז איך עושים מהלופ? תשובה, אם תהיה מספיק ישר וכנה עם עצמך, אתה לא תבין מה שאלת. כי השאלה עצמה ששואלת מה יוצר את ההבדל, היא עצמה מניחת הנחת יסוד שיש הבדל. אבל אם אתה תהיה מספיק ישר עם עצמך, אתה לא תדע שיש הבדל, אז אין שאלה איך יש הבדל, או למה יש הבדל, או מי אמר שיש הבדל, או מדוע יש הבדל, או איך נוצר ההבדל. אבל אם אתה מאמין שיש הבדל, אז איך אני אתן לך תשובה להבדל? כי אתה כבר מאמין, אתה קודם כל משקר, אומר יש הבדל, ואז אתה אומר, רגע, למה יש הבדל? תביא לי תשובה, מה האמת? האמת היא שאתה מהשאלה בכלל היא שקר. אז זאת אומרת שהאמת היא שאין הבדל. השאלה מה האמת שלך, לא מה האמת. מה אתה, כשאתה אומר אמת, מה אתה מרגיש? אתה מרגיש שאין הבדל, או האמת היא שאין הבדל? מה אתה מרגיש? זה סובייקטיבי, לא אובייקטיבי. ברור שזה סובייקטיבי. אבל אם אני מרגיש שיש הבדל, זה גם... אבל אם אתה בטוח במשהו ב-100% באופן סובייקטיבי, אז מבחינתך אובייקטיבי. אם אתה באופן סובייקטיבי חווה משהו ב-100%, אז מבחינתך זה אובייקטיבי. אם אני רוצה לחשוב על האמת, אתה צריך להגיע למצב שאתה מגיע למשהו שאתה לא יכול לחשוב שהוא לא נכון. אם הגעת לזה, סיימת את החיפוש. זה ההגדרה הסימנית שעוד. באמת? כן, בואו. אתה חתכת את האפשרויות, גמרנו. מה יש לך? מה יש לך? אתה הגעת לזה? אני אומר, אחרי הסיכים. אני שאלתי לך, הגעת לזה? אז איך אתה יודע שאין עוד אפשרות יותר? אולי שאפשר לדעת את זה עוד יותר? אז תן לי דוגמה. גם כשניסחתי לו את זה, רציתי לנסח לו את זה יותר, אבל אמרתי, בוא נסתכל. לדוגמה, אתה צריך להגיע לדבר שגם אם תחשוב בצורה לא הגיונית, לא תוכל לחשוב על ההפך שלו. תבין, להגיד דבר שאני לא יכול לחשוב על ההפך שלו, זה מאוד קל למצוא. לדוגמה, שאו שיש שולחן או שאין שולחן, אתה לא יכול לחשוב על ההפך שלו. אתה לא יכול לחשוב שיש ואין בו זמנית. כוונה היא שגם אם תהיה מוכן להשתגע ולשחרר את כל האחיזות שלך, עדיין לא תהיה מסוגל לחשוב על ההפך שלו. אם תהיה מוכן לשחרר את כל האחיזות שלך, אז כבר אין לך מה לבדוק. זה סיפור שלם, זה היה רק להראות לו סע ימינה, ושהוא סע ימינה, אז נראה מה יש שם.